שאוריס מחליט להוציא את האינקלינג הפעם, רוב היום ראיתי אותו משחק PK, אולי הוא מרגיש שהמאצ'אפ הזה קצת יותר טוב. אה, כן. אם אינקלינג עושה רולר לתוך האפסנה של באוזר ג'וניור, זה פשוט מנצח 10 מ-10 פעמים. בלי שום סיבה ברורה. אז נראה לי שאנחנו נראה את זה כמה פעמים כנראה בסט הזה. אוקיי, הג'אב של אינקלינג הוא ג'אב הכי טוב במשחק כנראה. גם יש קומבואים לתוך זה, גם עושה כמות לא רעה של דמג' וגם שמה לך את האינק שזורם לדמג' שלך לעלות. וקודם כשאוריס היה פה בקומנטרי, וקודם כשאוריס היה פה בקומנטרי, אז הוא אמר שהדרך הכי טובה לדעת אם מישהו מכיר את המאצ'אפ הזה, זה אם הוא... אם הוא יודע להתמודד עם הסייטי של ג'וניור, אז עכשיו זה נראה כמה המילה שלו שווה, אם הוא יודע. נראה אם הוא... אם הוא יודע להתמודד עם זה. משחק די שווה, שניהם בקיל פרסנט. באוזר ג'וניור בלאג' טראפ סיטואשן, אבל הגט החותק מציל אותו. וואו, השילד של אורי מתחיל לראות קצת קטן, אבל... אוי, הג'אב הזה יכול להרוג. כן, כן, הג'אב של באוזר ג'וניור, הג'אב עם הנוקבק הכי גבוה במשחק. בוא נראה כמה אחוזים אוריס יצבור לפני שהוא מצליח לקחת אותו. אפס, כל הכבוד, מצליח ישר להחזיר את זה עם האפטרו-אפר הקלאסי של אינקלינג. בלי רייג' זה אפילו יותר קל לפגוע את זה באחוזים גבוהים. אין לו קפיצה, אוקיי. הוא נסה לעשות אדג' גארד, אבל פנסי מצליח להתחמק ולחזור. טוב, אינטראקציות ניוטרל די סטנדרטיות בין שתי הדמויות האלה. פנסי כנראה מחפש את הגרב או את האפטילט כאן כדי שהוא יוכל לעשות קצת קומבויים. ובינתיים אוריס פשוט מנסה להישאר סייף, אבל לא כל כך עובד לו. אוקיי, אפרו אפר, 63%. הופה, איזה טקסט שייס מסוין עם הרולר, אבל הוא מפספס את הפאניש עם האף סמש. הלך קצת מעט מדי ופספס את ההיטבוקס. בכל זאת עשה כמות יפה של דאמג' עם הטק צ'ייס, ועכשיו המשחק כמעט בדיוק שווה. אומייגאד, המוב הזה כל כך טוב בלעשות קיו פריים. אוריס צריך נראה לי קצת לשנות את הטיימינג של הריקאברי שלו, כי אחרת הוא יתפס מזה כל פעם כנראה. פעם קודמת הוא הצליח להחזיר את הסטוק ב-0%, בוא נראה אם גם הפעם. לא, הפעם חוטף קצת אחוזים. פנסי לא מוצא את הקומבו שהוא בדרך כלל יכול למצוא מהפגיעה של הסיידי באחוזים הנמוכים, אבל בכל זאת מצליח לצבור פה כמות יפה. 45%. ואוריס עוד לא מסיים את הסטוק. בקטרור, עכשיו אדג'גר סיטואשן. וואו, אוריס מנסה לתפוס את זה עם דאונטילט, שזה רעיון לא רע, אבל מסוכן, כי החצי יכול לזרוק את הארזות הזה ואתה תחתוך פטיש את הפרצוף. ופנסי עדיין חי! אוריס רק צובר פה אחוזים, 75%, ואינקלינג זאת לא דמות שידועה בזה שהיא יכולה להחזיר את האחוזים האלה מהר מדי. יש לה גיימפלן שהוא לא כל כך נפיץ, הוא די סייף, זה כזה מתודי. אז אני לא יודע איך הוא מתכנן להחזיר את זה. טוב, בסוף אתה מתפס את האפר ומצליח להרוג. הבקר הזה לא באמת מתחבר לג'אב באחוזים האלה. וואו, טק מצוין של אוריס, אבל עשה רול לתוך האפסמש של פנסי, ופנסי מנצח את זה בצורה לא רעה בכלל. חד אפס. לילה טוב לכולם, לילה טוב אדום. נראה שהבניו די אתרוקן, נראה... אני לא יודע כמה אנשים באמת נשארו שהם לא מהטופ 8. יש פה כמה שחקנים אני רואה, אבל לא יותר מדי.
יש גם התקהלות קטנה בחוץ של אנשים שמדברים, אבל בינתיים אני פה איתכם בצ'אט ועם השחקנים שמשחקים בסטרים. לא ראיתי איזה סטייג' המחור, טאונן סיטי, אוקיי, מעניין. אוריס בוחר ללכת לטאונן סיטי, אני חושב שפנסי ממש אוהב את המפה הזאת, במיוחד עם באוזר ג'וניור, כי הקומבואים שלו יכולים להמשיך על הפלטפורמות הגבוהות גם. אז מסוכן, מצב מסוכן. גם באוזר ג'וניור טוב מאוד על פיינל דסטיניישן, והמפה הזאת היא לפעמים פיינל דסטיניישן. אבל בגלל שבינתיים הקאונטר פיק עובד לאוריס, פנסי מכוסה לגמרי באינק ו-102% עליו כבר. עוד רולר של אוריס, כנראה מנסה למצוא את האינטראקציה הזו שדיברנו עליה שהוא מנצח באפסלש, אבל חוטף על זה רק בקרים בינתיים. אם כבר דיברנו על בקרים, אוריס זה הדמות ה... זה המהלך האהוב עליו. וואו, הסיטואציה מעניינת. איזה יופי, וויף פאניש לדאונר עם הפורוד סמאש, זה לוקח את הסטוק הזה, רק 82% עליו, אבל זה יכול להיות קיל קונסטר כשאתה משחק נגד דאונר וידאו. ג'אמפ ריד, הקלאסי של פנסי, רק דיברנו, המוב הזה איכשהו מצליח להרוג, אני לא חושב שהדי-איי של אוריס היה מושלם. וואו, אשכרה חטף 23%, 46% על זה שהוא ניסה ברוב חוצפתו לעשות אדג'גארד לבאוזר ג'וניור. בינתיים אבל מתמודד יפה מאוד עם הסיידביז ושומר על היתרון שלו. וואו, אשכרה קבר אותו דרך הסיידי, זה כמעט הרג, אבל האיידון של פנסי הצליח להציל אותו. מה? איזה מין אופציה זאת הייתה, זה היה מעולה. פנסי מכוסה לגמרי באינק, 167%, אני יותר למי תופס אותו על הלג'. נראה לי שכל אפר או פר יערוג כאן את אוריס, והוא גם יודע את זה ומחפש את הפרים ומוצא אותם. 62% מצב אפילו יותר טוב מהסטוק האחרון שהוא היה בו. הפעם כנראה שהבקר לא יוכל להרוג אותו על ההתחלה. ורק מתחיל כבר לצבור אחוזים, פנסי זורק פה את האביז האלה, נראה לי שהוא מנסה למצוא איזה שהוא קיל של צ'יז. מחפש את הפורוד סמאש, אני מניח שאם הוא ימשיך לעשות את זה, אוריס פשוט יתחיל לעשות רולרס, והרולר ינצח את זה כל פעם. וואו, חפש את הריקאברי שלו עם האבי, אבל לא הרג עדיין. אוי אוי אוי, עזב את השילד על הג'אב. טוב, פנסי יכול להחזיר 50% בלי בעיה, אבל קצת יותר קשה כשאתה מכוסה באינק. אוריס משחק מעולה במשחק השני, לא? מצליח כל פעם להביא את פנסי לאיזה 100% ואז כבר מתחיל המשחק שהוא צריך למצוא את הקיל. זה הבעיה העיקרית של אינקלינג. אם הוא לא מצליח למצוא עם רולר את הקונפר של ה-F-Smash או משהו כזה, אז מאוד קשה לו להרוג. אוקיי, עושה ספין אאוט. כל הכבוד לאוריס, מכבד את ה-F-Smash, לא מנסה לעשות איזה פאניש, אין הרבה דמויות במשחק הזה שיכולות לעשות פאניש למוב הזה. אומייגאד, עושה אדוש! וואו, זה היה יכול להיות מאוד מסוכן, יש דמויות אחרות שלא היו מסוכנות לחזור מהסיטואציה הזאת, ומזל, אינקלינג מצליחה לחזור בלי בעיה. אוקיי, תופס את הפר, תופס את הסיידבינג פר. אוקיי, פנסי, כבר יש לו רייג', 80% ה-F-Smash הזה יכול להרוג, הוא ממש מחפש את זה, אבל אוריס לא נותן לו. נגמר לו האינק תוך כדי הג'אב. וואה, אוריס לא הצליח לעשות את הטקנו והג'אמפ ריד, אומייגאד. אוריס כרגע במצב לא טוב, אוף סטייג', בלי אינק. הג'אמפ ריד של פנסי כל כך טובים בסיטואציות האלה. הוא לא מתאים את האינק, הוא בוחר לרדוף אחרי פנסי. בקר? כן, וואו, הבקר הזה הולך להרוג. אוריס. משחק מאוד סמוד, בהתחלה זה היה נראה כאילו יש לו איזה בלי בעיה, ופנסי כמעט החזיר את זה עם הג'אמפ ריד המטורף של הבקריר. טוב, 1-1, חבר'ה, מזכיר שזה בסטוק 5, אז צפוי לנו כאן עוד משחק ארוך אם אנחנו נמשיך לשחק ככה.
נדבר על זה גם שזה רק ווינר סמי פיינלס, אז יש לנו עוד לא מעט משחקים והשעה כבר מאוחרת. מעניין מה יהיה. נראה לי כדאי אפילו לשחק חלק מהמשחקים האחרים. אתה מברר בנוגע לזה. וואו, סליחה חבר'ה, לא הייתי מרוכז, פנסי החליף לג'וקר. כנראה מרגיש שאוריס מכיר את המאצ'אפ של ג'וניור יותר מדי טוב, ויש את הטאג שלו בעצם. ג'וניור גד 80-20, אבל משחק לא ג'וניור ולא טופ, לא דמות שיש לה איזשהו מאצ'אפ 80-20. וואו, אהבתי מאוד את הטק צ'ייס שם עם כל הפלטפורמה של אוריס. עכשיו אבל אתה על הלג' נגד ארסן, מה אתה עושה? וואו, מסוכן מאוד. המגן שלו היה מאוד קטן שם. הסן של פנסי עומד להיגמר, אבל הפנסי זה פשוט להרוג חצי שנייה לפני שנגמר הרסן. לא מצליח הפעם. עכשיו, שני הדמויות שקצת מתקשות להרוג. שתי דמויות מאוד טובות. משחקים קצת ניוטרל. אם אוריס לא יהיה מהר למצוא את ההריגה הזאת, יכול להיות שפנסי יקבל עוד ארסן. אופה. וואו, עושה איירדודג' עוד פעם כדי להציל את עצמו. בסיטואציות האלה אני מופתע שאוריס לא בוחר ללכת אוף סטייג' ולהעניש אותו על האיירדודג' הזה, כי פתח אסן שום דבר שהוא יכול לעשות. וואו, הג'אב הקטן של אינקלי מנצח את האפסנה של ג'וקר. ופנסי צריך למצוא את הקיל. אבל עוד מעט יהיה לו ארסן וזה יהיה קצת יותר קל, אבל נעשה לפני, אוקיי. עכשיו זה הסיטואציה שג'וקר אוהב להיות בה. הוא מצא את ההריגה בלי ארסן ומתחיל את הסטוק השני עם ארסן כמעט מלא. אוריס, וואו, איזה סבלנות. פשוט נותן לפנסי לבזבז את כל הארסן שלו. יודע להחליף מאגרסיביות לפסיביות כשצריך. והארסן הזה הולך לחלוטין כמעט מבוזבז. אוקיי, הצליח להוציא 50% מהארסן. Oh my god, a down gun. איזה מהלך מסוים. אוריס מצליח לתפוס יפה מאוד את הנחיתות של פנסי. אומייגאד! וואו, זה היה מטורף. עשה לו אפרו, עלה לפלטפורמה העליונה, גיד לאיירדודג' ואפסמש שהרג באחוזים ממש נמוכים, גם משחקים על יושי סטורי, גם אפסמש של ג'וקר לא כל כך חלש. ועכשיו הוא רק צובר אחוזים וארסן ביחד. סיטואציה מאוד לא טובה בשביל אוריס, מה שהיה נראה כמו המשחק שלו, פתאום שינה צבע וצורה. ארסן עכשיו על המפה, מה יהיה עם פליי? אומייגאד. אומייגאד! לא, זה כל כך הרבה אחוזים! ואין טק. וואו, פנסי פשוט שיחק מצוין בסטוק השני שלו. לקח את זה, כמעט בלי לחטוף שום מכות. ארסן כל כך מפחיד. מעניין אם נראה פה החלפה של סטייג' או החלפה של דמות לעת אוריס. אוקיי, נשאר עם האינקלינג.
מה המפה? לילת. לוקח את פנסי ללילת. וואו, זה... אוקיי. אם הוא היה משחק ג'וניור, אז זה היה כנראה רעיון טוב. פנסי שונא את המפה הזאת בעמקי נשמתו. הבעיה היחידה היא שהמפה הזאת לא כל כך רעה לג'וקר. היא אפילו טובה לו, כי ג'וקר אוהב פלטפורמות. ולא רק זה, פנסי מתעצבן כשלוקחים אותו ללילת. הוא משחק הרבה יותר אגרסיבי, וזה משחק שאתה לא רוצה לשחק. אז אנחנו נראה איך ההחלטה הזאת... איך ההחלטה הזאת תבוא בשבילו. כן, ארסן עכשיו בחוץ. ארסן כל כך מפחיד על הלאג'. אין כל כך הרבה אופציות שאתה יכול לעשות כשהוא מחפש שם עם בטר. וואו, אבל נפגע מהרימון הזה שאשכרה משווה להחזיר. האם הוא יפספס הפעם? לא, אוריס לא טועה את אותה טעות פעמיים. פוגע את הרולר בקצה ומצליח לתקוע את האפסמש והורג. זאת הייתה ראייה חשובה מאוד, כי ג'וקר לא היה באחוזים כל כך גבוהים, ועכשיו אין לו ארסן, אז יהיה קצת קשה להרוג את אינקים. הבקרים רק יעגור מאוד קרוב לבלסר. אבל אוריס חייב לנצל את ההזדמנות שיש לו כל עוד אין ארסן. וואו, קופץ עם, ישר לתוך אחר של פנסי ורק מצליח להשיג 22% יתרון. כן, וג'וקר באחוזים נמוכים זה קומבואים עד עד ללא ידע. דאון גאם, נמלא 50-50, אבל אחד הדמויות עם הקאמבק מקניק הכי טוב במשחק, והשני בלי אינק. זה ממש משחק צמוד. יואו, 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 יואו. פעם שנייה כבר שהאינטראקציה הזאת קורה, שפנסי טוען את האפסמש, ואוריס עושה לזה שילד, מנסה להעניש, אבל פנסי עושה ספוטות. מעניין אם תקפה פעם שלישית, ואוריס ישים לב להאביטר. אוקיי, וואו, איזה משחק צמוד, חברים, אנחנו רואים פה אדפטציה מעולה של שתי השחקנים ממש משחקים אחד לתוך החולשות של השני. עכשיו פנסי יחפש את הבקרים האלה, זה מה שיערות בלי ארסן, או זה או אג' גארד. וואו, טראמפ בקר, פעם ראשונה שהוא משתמש באופציה הזאת בצט הזה, וזאת הייתה הזדמנות מעולה. האם אוריס יצליח לסיים את הסקוק הזה לפני שמגיע ארסן? זאת שאלת השאלות. אם כן, הוא במצב לא רע. אפ-ראפר לא מצליח. אוקיי. וואי, הסיידבי הזה של ג'וקר נראה כאילו לא כזה ביג דיל, אבל אחרי שהוא מצטבר הוא עושה איזה 15%. זה די פסיכי. הופה, הבקטור, זה מאוד. 28%, ממש לא רע. המשחק די איבן. פנסי בהובלה של נקודה אחת בגיימס. אבל קאונטרפי של אוריס. כן, הבקר הזה נתפס. וואו, הסיידבי של ג'וקר עוצר את הסיידבי של אינקלינג. זה היה מאוד מסוכן. אני רואה שפנסי כבר מתחיל לחפש את הפייר וואנז האלה. הוא רוצה להשיג את הקונפירם. ועכשיו יש ארסן. אוריס בקיל פרסנט מול ארסן. זה משחק מסוכן. הופה. זה יהיה זה. 3-1 לפנסי. נראה שההחלפה לג'וקר עשתה את העבודה. ואורי שיחק טוב, אבל לא טוב מספיק. אני עולה עכשיו? טוב, אני עולה לשחק, חברים. שיהיה בהצלחה.